הנה אני אצלם לו ואשלח לו בוואטסאפ. גם מתקני אמבטיות איזה? משתמשים בוואטסאפ ובדברים האלה? מה זה? אני ביוטיוב יש לי 8,500 סרטונים. שלך? הכל שלי. מה, של תיקונים של לפני ואחרי? לא, הרבה דברים מתעסק. כל מיני דברים. אני אוהב את המדיה הדיגיטלית. תגיד לי, כל הסקשן הזה, מה? זה סתם? זה, תראה, יש לך פה סיליקון. לא, מצוין, לא מפורק, לא מפורק. איך אנחנו לא מגיעים למצב כזה? כן, קודם כל בדיעבד, אז שהוא עשה, זה היה לפני 3 שנים. ברוך השם, מחזיק 3 שנים, זה יפה. לפעמים בן אדם לא מחזיק 3 שנים, סתם בצחוק. עכשיו, על כל פנים, אני עשיתי את כל הקאנט. אוקיי. פה, איפה שאז תיקנתי לו פה ופה, לא נפגע. מה שנפגע לו זה פה. אוקיי. זאת אומרת, זה החלק שלא טיפלנו בו. בדיעבד. אז מן הסתם כנראה ששם החלודה המשיכה לחפור, ואז זה נפתח. זה לא אמור להיפתח, זה יכול להחזיק באמת 5 שנים, 6 שנים, 8 שנים. אז עכשיו זה יש לך כמה שנים טובות, אין ספק. אוקיי. ראית, עבדתי פה איזה 4 שעות. לא, לא צריכה להיות שום בעיה, הוצאתי את החלודה ועשיתי את הכל על כל פנים. למה עשיתי את הכל? קודם כל שיהיה אחיד, כי אי אפשר לעשות טלאים. וכבר אני פה, אז השחזתי, ליטשתי הכל כבר על הדרך, שלא יהיה ספק אפילו. עכשיו איך אנחנו מצמצמים את הפגיעה, כאילו... אוקיי. מה, הווילון, איך הווילון צריך להיות? אחד הסיבות שהיה פגיעה, שכנראה הווילון היה עומד פה, והמים נעמדו... זה הבדיחה, כי הווילון כן היה עומד, אבל הוא היה עומד פה. זה בדיוק הגטע. היה עומד פה. זאת אומרת, לא מנוגד להיגיון של איפה, אם היה פה הפגיעה, הייתי אומר, זה הווילון. לא, הוא עמד בהכל כשמתקלחים. לא, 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 מתקלחים, אנחנו עושים אותו בפנים. מצוין. רק בפנים. אז זה מצוין. כשאנחנו מוציאים, כשאנחנו מסיימים, מצוין. לפני שהייתה בת הפגיעה, היינו שמים אותו, אתה יודע, פה בהכי שמאל. אוקיי, אז החלק שנפגע זה פה, כי פה לא, כנראה זה... לא טיפלנו אז. אוקיי. אז זה הייתה. סתם בליי. כן, בליי. קורה. קורה, אבל כמו חדש. כל הדברים שעשית פה בדבק וכאלה, הסבונים אין בעיה, אדם. לא, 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 אפשר להשתמש. ואת המגבות אפשר לזרוק לך. אפשר להשתמש.